מדריך CGW לעבודה נכונה. רזור לחיתוך. לפני הכל, בטיחות. הקפידו על לבוש מתאים ועל הוראות השימוש. ועכשיו, לעבודה. דיסק הרייזור לחיתוך מבית גמל שריד פותח בטכנולוגיות חדשניות במיוחד לעבודות חיתוך. דיסק זה מצטיין בחיתוך של כל סוגי המתכות, ויש לו יתרון משמעותי בעבודה עם נירוסטה. אורך חייו והחיתוך הלבן והנקי שהוא מותיר הופכים את הרייזור לחיתוך לדיסק חיתוך מהיר ואטרקטיבי. לעבודת חיתוך אידיאלית יש לעבוד בזווית אנכית בלבד. מפעילים בעלי ניסיון רב יגלו כי הם יכולים לעבוד עם הרייזור בגמישות חסרת תקדים. עבודה נכונה עם הרייזור תבטיח לכם את התוצאות הטובות בשוק. רוצים לדעת עוד על הרייזור? היכנסו לאתר האינטרנט של גמל שריד ותקבלו את כל המידע שאתם צריכים.